הוא קסקס אותי. קסקס, חביתה. טוב, זה בגלל שפעם קודמת לא עשיתי כי לא היה לי ממש זמן. אז עכשיו, כי כל סרטון שלי אני אעשה שהוא יהיה 14 דקות. טוב, יאללה. אם לא ראיתם, שאלתי פעם אבל יאללה, בוא נתחיל לשחק. טוב, מה שאתם רואים, אני מקווה מישהו ככה. וואו, כאילו רוצה להיות טימיתי טוב, בסדר. הכי הרבה טובים בו. שזה באמת מראה סקינים, תסתכלו על זה טוב. מי שרואה את זה, תודה רבה שאתם רואים את זה. אם אתם יכולים, בבקשה, תשאירו לי בבקשה, תעשו סאבסקרייב. בבקשה. אף אחד. כל שאנשים כל שאנשים בבקשה. אם יש 100 תגובות, לא. יאללה, 100 תגובות של שורטס, תעשה שורטס, אני עושה שורטס, כן? שורטס. אם יהיה 100. טוב.
עד כאן הסרטון, מקווה שנהנתם. יאללה ביי.